40, הייתי עובד על המוזיקה עם הנגדים, מכין אותם בשלט רחוק, את כולם, זוגו מוסר על השלום, אברהם סלמן, כל הגוורדיה. הייתי מכין אותם טוב, משגע אותם בזה בטלפון, אחרי שהיינו גומרים, הייתי מגיע לחזרה אצל זוזו בבית שלו, עושים חזרה, נכנסים לאולפן, אני נותן להם גייד, והם מנגנים את כל השיר, שלום על ישראל, הכל טוב, הולכים הביתה. אני לוקח את הסלילים, זה 24 חמוזים, הם הגדולים האלה, הולך לדירוק, נכנס לאולפן, עולה לשירה, ואחר כך, טוב, אז אני, בין הזמן הזה, כן, מאוד קשה. אז אחרי שהגעתי לניו יורק בחזרה, אחרי כל העבודה הקשה, לעלות שירה זה כבר החלק הקטן. אז אני בבית שומע את זה, פתאום אני שומע את הבן שלי, בגיל 8.5, 8, מתחיל לשיר את זה. אמרתי לו, מה אתה תחל להגיד את זה? אני לא חשבתי שזה ידוע בכלל. אמרתי לו, מה אתה תחל לשיר סבי אמורי? אמרתי, אוקיי. התחלנו לשיר. זה היה כל כך יפה, וזה בעצם מה שעשה את השיר. כלומר, כל המילים זה העבר והעתיד. ופתאום זה התחבר עם הקול של כאילו סבא לבן, וזה הסיפור של כל השיר. בעצם המסר היה בעיקר בגלל הדואט הזה. בשבילי השיר היה מי קדם לאל שלך דווקא. זה היה בשבילי השיר. באמת? כן, זה היה בשבילי השיר. תמיד היה השיר, הבית הזה היה בשבילי השיר. כן, מה זה אומר? איזה מילים. חאו, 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 חאו,